שר האוצר, בצלאל סמוטריץ', הודיע על ביטול המס על המשקאות הממותקים, האם המחיר לצרכן ירד בהתאם? דנה ירקצ'י כתבת התחום הכלכלי עם התשובה. אחרי עיכוב ולחצים מצד חברי הקואליציה, הודיע שר האוצר בצלאל סמוטריץ' על ביטול מס המשקאות הממותקים. בהודעה שהוציא שר האוצר נכתב, הגענו להסכמות עם היצרנים כי המחירים ירדו בתוך 3 ימים. אלא שהיום התברר כי ברשות הקמעונאים נמצא מלאי שכבר שולם עליו המס. נמרוד הגלילי, ראש תחום איגוד רשתות המזון באיגוד לשכות המסחר, מסביר כי פנו למשרד האוצר בבקשה לקבלת זיכוי על אותו המלאי, כפי ששולם עליו המס, כאשר החליטו להטיל אותו. ביטול המס על המשקאות הממותקים שעליו הודיע שר האוצר טרם פורסם ברשומות. גם כאשר יפורסם, עדיין יהיה בידי הקמעונאים מלאי של משקאות שעליהם שולם מס. אנחנו ביקשנו שיינתן זיכוי על המלאי הקיים, שכן כאשר הוטל המס הוא אוכל גם על מלאי שהיה אצל הקמעונאים. בדיוק כפי שהיה בחד פעמי, מהירו לקחת מס כשהוטל המס, אבל לא זיכו את היבואנים ואת הקמעונאים כאשר המס בוטל. שר האוצר סמוטריץ' אולי רוצה שבתוך 3 ימים ירדו המחירים לציבור, אלא שכעת משרד האוצר לא מביע נכונות לשפות את הקמעונאים על המיסוי. זה ככל הנראה יביא בהתחלה קמעונאים רבים למכור את המלאים הקיימים במחיר קיים, עד לרכישה של מלאי חדש, כפי שקרה עם הכלים החד פעמיים, אז המחיר ירד רק על הכלים החדשים, שנקנו ללא מיסוי. דיווחי התנועה בחסות וישור. מתקדמים לביטוח הדיגיטלי של וישור ויכולים לחסוך הרבה זמן וכסף. חפשו ברשת וישור.